שלום, קוראים לי דינה, והיום אנחנו נדבר עם כתבנו הצעיר ועם יהושע. ואנחנו נראה עוד המון בהמשך. אנחנו נראה מהו הסוד. מהו הסוד של יהושע. איך הוא הצליח גם לעשות את כל המלחמות הקודמות. וגם אנחנו נגלה את מזג האוויר של מחר. היום אנחנו עם מכונת הזמן נגלה אם אנחנו נוכל לדבר עם יהושע. מה אפשר להגיד? בהצלחה, בוא נראה אם אנחנו נוכל. מה הייתה הטקטיקה שלך במלחמת העיר השנייה? הטקטיקה שלנו הייתה שלקחתי עם אחד, הנקרא העורבים, שעמדתם הייתה מאחור, ולקחתי עוד עם, ששמו הבורחים, אשר עמדתם מקדימה. הבורחים באו אל החיילים וברחו מהם. אני הייתי עם הבורחים, וסימנתי בקריאת שופר לעורבים, והעורבים ספרו את כל איי. החיילים, כשהריחו את השרפה, נשארו חסרי אונים, ואז הבורחים הרגו אותם מאחורה, ואני קורא לזה התקפת פתע. נגמר לי הזמן, אני צריכה לחזור לעתיד. Not connection error. מחר ירד גשם, אז תיקחו מטריות ותחכו למבול. תמו שידורנו להיום, ניפגש מחר עם פרק נוסף בטננננה חדשות כנען.